היי, נעים מאוד, אני גליה רופין ואני רוצה לשתף אתכם בסיפור על איך יצרתי מערכת אופן סורס שעוזרת לאנשים לשמור על העצים ליד הבית שלהם. טיפה על עצמי, אני עובדת בחברת סוויפ.io שזה סטארט-אפ בתחומי הביזנס אופריישנס, ובערב אני מתנדבת בארגון מהירים שבמסגרתו יצרתי את הפרויקט הזה. עוד דבר שכדאי שתדעו עליי זה שאני אוהבת עצים. אני אוהבת ללכת ברחובות שיש בהם עצים, אני אוהבת לשבת על ספסלים מתחת לעצים. העצים הם ממלאים אותי בנחת, הם מרחיבים את הלב. ומחקרים מראים שאני לא לבד, שעצים מפחיתים סטרס, הם מעודדים פעילות גופנית, הם מפחיתים שיעורי פשיעה, וגם העצים נותנים לנו צל, מנקים לנו את האוויר, נותנים בית לציפורים, עוזרים לחלחול מי גשמים, והם גם מייצרים לנו חמצן. הסיפור שלי מתחיל בערך לפני שנתיים, אני חזרתי מהעבודה, רכבתי על אופניים בדרך נמיר בתל אביב, כשלפתע אני ראיתי קבוצה של עובדי עירייה, עומדים עם המסעיות שלהם והמסורים החשמליים וקורטים את פיקוס ענק ומרשים את העץ הזה. אני מיד עצרתי את מה שעשיתי וירדתי עם האופניים וניגשתי אליהם ואמרתי להם, סליחה, מה אתם עושים? למה אתם קורטים את העץ הזה? והמפקח שם ניגש אליי והוא אמר לי, גברת, הכל בסדר, יש לנו רישיון, את יכולה להמשיך, סעי לשלום. אני באותו רגע הזדעזעתי, אני כעסתי, אני התמלאתי זעם שהם עומדים כאן וקורטים את העץ הזה ואני לא יכולה לעשות שום דבר. באותו ערב שחזרתי הביתה, אחרי שהשכבתי את הילדות לישון, אני קיבלתי החלטה להשתמש בזמן שלי וביכולות שלי כמפתחת כדי למנוע מהדבר הזה לקרות שוב. אחת הקריטה של העץ הזה בדרך נמיר היא הפריעה לי במיוחד, בין היתר כי הרגשתי שעד שהיה לי עץ אחד בדרך לעבודה שנתן לי צל, גם אותו קרטור. שתבינו, הדרך שלי לעבודה היא נראית ככה, וזה סיוט, וכל יום שאני עוברת שם אני מרגישה בחסרון של העצים שהייתי רוצה שיהיו שם והם לא שם. אני הרגשתי שגם ככל שיותר ויותר עובר הזמן, יותר ויותר עצים נעלמים לי מהרחוב. והלכתי לבדוק אם זה מדובר רק בתחושה שלי שהעצים בעיר הולכים ונעלמים, או שיש באמת מדובר באיזושהי תופעה שהיא כוללת יותר. אז מצאתי את הנתונים הבאים. בישראל בשנת 2021 נכרתו במרחב העירוני 90,000 עצים. זה בנוסף לעוד 200,000 עצים שכרתו במרחב הכפרי, בעיקר לצורכי חקלאות וכאלה. ורק לסבר את האוזן, למעלה מ-300,000 עצים שכרתים בשנים האחרונות מדי שנה, זה משהו שהוא סדר גודל של כל העצים שגדלים בתל אביב, כולל בחצרות הפרטיות, כולל ברחובות, כולל בפארק הירקון, כולל הכל, ואת זה כורתים כל שנה. אני חיפשתי גם הרבה זמן אם יש נתונים לגבי הנטיעת עצים בישראל. כלומר, אולי כורתים 300,000 עצים בשנה, אבל נוטעים מיליון במקומם. לא מצאתי מידע כזה. מידע כזה הוא לא מפורסם, לפי דעתי הוא גם לא נאסף. אבל מה שכן למדתי זה שעץ חדש שנוטעים אותו, זה לא בדיוק שווה לעץ בוגר שקרתו אותו. כאילו אם אני היום הולכת ונוטעת עץ, ייקח לו בין 20 ל-40 שנה להגיע לגודל משמעותי. אתם יכולים לראות כאן, הדוגמה הזאת היא גם מדרך נמיר, על עץ שנטעו אותו לפני שנה שעברה, לעומת עץ בוגר. אז אם הייתי צריכה לסמן אותו בעיגול, כדי שאנשים יבחינו בו. אז עכשיו הלכתי ובדקתי את החוק, וגיליתי שלא רק אני אוהבת את העצים, אלא גם המחוקק אוהב אותם. כלומר, לפי החוק בישראל, החוק, כל עץ בוגר מוגן מפני קריטה, אסור לכרות עצים. וגם בשטח הפרטי וגם בשטח הציבורי אסור. ולא הבנתי איך, ומי שבכל זאת רוצה לכרות את העץ צריך להוציא, לבקש רישיון כריתה מיוחד. ולא הבנתי איך אם מצד אחד אסור לכרות עצים, מצד שני כורתים כל כך הרבה עצים כל שנה. ובדקתי מה צריך לעשות כדי לקבל רישיון כריתה בישראל. אז נגיד יש את ראשת העיר והיא רוצה לכרות, לקדם פרויקט, היא רוצה לכרות 300 עצים ולסלול במקומם שביל אופניים. אז המהנדס שלה, האחראי על הפרויקט, הוא מגיש בקשה לפקיד היערות, שזה האיש שאחראי על זה, והוא מבקש לכרות את העצים בשביל הפרויקט. פקיד היערות
הוא בוחן את הבקשה של הכריתה והוא החליט לאשר אותה. זה דוגמה לרישיון כריתה, הוא נראה ככה, אתם יכולים לראות למעלה יש את הפרטים ואת הסיבה, ולמטה יש מין רשימת מקולת כזאת של העצים שברישיון, ברוש 4, תמר 21, אקליפטוס 34, לדוגמה. אז פקיד היערות פרסם את זה, והוא מפרסם את הרישיון באתר האינטרנט או של הרשות או של משרד החקלאות. ברגע שפרסמו את הרישיון, לציבור יש 14 יום להתנגד לקריטה שמתכננים, או במילים אחרות להגיש ערר. מה שקורה בדרך כלל זה ש14 יום האלה חולפים, אף אחד לא יודע, לא שמע, לא ראה, הרישיון הקריטה הוא נכנס לתוקף ומותר לכרות את העץ. אבל אם הציבור כן היה יודע על העצים שמתפרסמים לקריטה, אז היה אפשר בנקודה הזאת של הפרסום לפעול. זה המקום שהיינו יכולים לפעול, כי ברגע אפשר להגיש ערר, ואז אנשים יכולים לשלוח אותו, וברגע שמגישים ערר, הרישיון קריטה הוא בעצם מוקפא, אסור לכרות העצים, עד שפקיד היערות הארצי בוחן את הערר ומקבל החלטה. אז החלטתי לגבש רעיון, לתת לאנשים את ההזדמנות להיכנס בתקופה הזאת של ה-14 יום. ואני רציתי להגיע לכמה שיותר אנשים במדינה, כי רציתי לשמור על כמה שיותר עצים במדינה. אבל אני, יותר מזה אני רציתי. אני רציתי שבטווח הרחוק, שבזכות, אם אני אנגיש בצורה טובה את הרישיונות לאנשים, אז מרוב שזה יהיה קל לשמור על העצים, אז ייווצרו קהילות של אנשים, קהילת שומרי העצים תצמח, ואנשים במקום שהם גרים בו יהיו קהילות, ושלא רק שהם ישמרו על העצים הקיימים, הם יפעלו לנטוע עצים חדשים, וישפיעו על מקבלי ההחלטות בעיר שלהם, כדי שהרחובות שלנו בעיר ייראו פחות כמו ככה, ויותר ככה. אז רציתי להגיע לכל האנשים במדינה, אבל היה לי ברור למי אני פונה ראשונה, שזה קהילת מחבקי העצים הקיימת בישראל. שומרי העצים, אני אוהבת לקרוא להם לוחמי עצים. ראיינתי כמה מהפעילים המרכזיים בתחום, אני חושבת שכמעט את כולם, ואחד מהם, שי ירשקו, הוא אמר לי, הרעיון הזה שאתה מספרת על לשלוח התראות על רישיונות קריטה, תכלס, יש כבר ארגון שעושה משהו דומה, קוראים לו מאירים, והוא שולח התראות אבל על רישיונות קריטה, מכירה? על תוכניות בנייה, את מכירה? וואלה, לא הכרתי. נכנסתי לאתר, הסתכלתי קצת, הוא היה נראה מגניב, וראיתי באמת שמדובר בעמותה של מתנדבים, שהם כותבים בקוד פתוח, פרויקט של הנגשת מידע תכנוני לציבור באופן קל וברור. פניתי אל אייל מגדלוביץ', שהוא המנכ״ל של מאירים, והוא התלהב מהפרויקט של הרישיונות קריטה שסיפרתי עליו, והחלטנו שנשלב כוחות. אני התלהבתי, כי זה היה גם קיצור דרך מטורף להגיע לאנשים, כי למאירים באותה תקופה כבר היו כמה אלפי אנשים משתמשים רשומים שהיו רשומים למערכת של ההתראות. אני הצטרפתי למאירים, ואני מצאתי שם צוות מסור של מתנדבות ומתנדבים במגוון תחומים, גם התוכנה ודאטה ופרודקט, אבל גם מתחומי התכנון העירוני וייעוץ משפטי, ובעיקר אנשים טובים וחברים טובים. התחלנו לעבוד על הפרויקט, ואחרי 3 חודשים בערך, הייתה לנו את הגרסה הראשונית שנראית ככה. מערכת, קוד פתוח, מבוססת מתנדבים, שיודעת לשלוח התראות למשתמשים לפי מיקום, לשמור על העצים. איך המערכת שלנו מורכבת? כמו כל דבר, מ3 חלקים. אנחנו צריכים לקחת את המידע, אנחנו עושים לו איזשהו עיבוד, ואחרי שעשינו את זה, אנחנו יכולים לשלוח התראות. איך אנחנו לוקחים את המידע? הבעיה הראשונה שהייתה לנו זה שהמידע על רישיונות קריטה מפוזר ב-17 אתרים שונים, ב-15 פורמטים שונים. וזה בגלל איך שכאילו המערכת של פקידות היערות עובדת, יש את משרד החקלאות שהוא מכסה כמעט את כל הארץ ומפרסמים לקבצי אקסל באתר משרד החקלאות, אבל חוץ מהם יש עוד 15 ערים שיש להם פקידי יערות משלהם והם מפרסמים באתר של הרשות שלהם, איך שהם בוחרים, אין על זה שום פיקוח. יש גם עיריות שלא כל כך ניתן להגיע אליהן בגלל שהם בוחרים לפרסם במידע שכמעט אי אפשר לעשות לו קרולינג, לדוגמה תל אביב. אחת ההחלטות הראשונות שהיינו צריכים לקבל ועבורי הייתה כואבת, זה להתחיל לאו דווקא מהערים הגדולות, אלא להתחיל ממשרד החקלאות שהוא מכסה את הכי הרבה שטח במדינה ולהגיע לערים הגדולות בשלב מאוחר יותר.
אז הורדנו, אז כתבנו קרון ג'וב שרץ כל יום, פעמיים ביום, בוקר וערב, ומוריד את כל הקבצים ממשרד החקלאות אלינו לשרתים. עכשיו התחילו הבעיות הנוספות. ככה נראה קובץ אקסל של ראשונות קריטה לפי מחוז. כמו ששמת לב, משרד החקלאות לא בדיוק מספק API לראשונות קריטה, אלא הרמה של הקבצים האלה, שמדי יום הפקידי הערות נכנסים, הם ממלאים שורה באקסל, איפשהו בקובץ, מורידים חלק מהשורות אם זה נהיה ישן מדי, והיינו צריכים לזהות מהו רישיון חדש. עכשיו גם לא הייתה שורה נפרדת לכל רישיון, כי אם אתם זוכרים את הרשימת מקולת ממקודם, כל עץ ברשימת מקולת מקבל שורה משלו באקסל. אז יש כמה שורות בדרך כלל של אותו רישיון. וכמובן שהדאטה הזה הוא גם היה מלוכלך, כי בסוף דבר אנשים מקלידים אותו ידנית, וגם המספר רישיון עצמו שמופיע ברשומה, הוא לא היה יוניקי, כי הוא יוניקי בתוך אותו מחוז, כל מחוז מתחזק את המספרי ראשונות משלו. ובסוף אז היינו צריכים לעבוד קצת קשה כדי שנוכל לזהות מה זה רישיון חדש או לא, והמצאנו את ה-ID היוניקי שלנו, שונה משהו כזה, אנחנו צריכים גם את המחוז וגם את המספר רישיון וגם איפה קורטים וגם את המספר עצים וגם את התאריך תוקף, וזה סט של משתנים שאמורים, עם דגש על אמורים להיות בכל רישיון, ושאנחנו יכולים להניח שלא היו לנו שניים שונים כאלה עם בדיוק שדות, ושלא היו לנו יותר מדי חסרים. אני מקווה שזה עובד. אם הייתי מג'נרטת איזשהו UI כאילו רנדומלי כל פעם מחדש, אז זה לא כל כך היה עוזר, כי פעם הבאה שהיינו מורידים את כל הקבצים, אז כאילו, אז לא היינו יודעים לזהות מה הוא חדש. אז הצלחנו להבין מה זה רישיון חדש, והיינו מאוד מרוצים, אבל היה עדיין חסר לנו משהו, כי אם אנחנו רוצים להציג משהו שהוא נראה כזה למשתמשים שלנו, אנחנו רוצים להראות לציבור איפה מתכננים את הקריטה, ובשביל זה צריך להציג להם מפה. בשביל זה השתמשנו בג'יוקודר, שזה כלי שיודע לקבל כתובת בתור טקסט, ולהמיר את זה לאוסף של נקודות גיאוגרפיות, למידע גיאוגרפי שניתן להציג על גבי מפה. בפרויקט של העצים אנחנו השתמשנו בג'יוקודר של נומינטים, שנומינטים זה חלק מאקוסיסטם של OSM. OSM, Open Street Map, זה הוויקיפדיה של עולם המיפוי. זה אחד מהפרויקטים היפים שנוצרו באינטרנט, יש למעלה מ-8 מיליון משתמשים ותורמים שמאוד מאוד פעילים בקהילה ומתחזקים מפות ברמה מאוד גבוהה. יש לו גם API שפתוח לציבור, אפשר להשתמש בו, והוא חינם, מה שמאוד נחמד כשעושים עמותה. אז הצלחנו להפיע חיים בטבלאות אקסל ולהפוך אותם למשהו שכיף להסתכל עליו, ועכשיו נשאר לנו להודיע לאנשים במייל. אז עבור שליחת ההתראות אנחנו השתמשנו במערכת שכבר הייתה קיימת במהירים עבור התוכניות בנייה, וככה חסכנו המון המון זמן פיתוח. המנגנון של שליחת ההתראות הוא מאוד פשוט. נכנסת רשומה חדשה לדיבי, אני מסמנת אותה בסנט שווה פולס, יש לי קרון ג'וב שרץ פעם בדקה ברקע, הוא מוצא רשומה חדשה כזאת, לוקח את כל המשתמשים שרשומים להתראות לפי האזור הזה, שולחים מייל לכולם וסמנים את הרשומה בסנט שווה טרו. המנגנון הזה הוא יציב, הוא רץ כבר כמה שנים, בלי שום תמיכה. ואני רוצה שנייה לצאת מהסיפור ולשתף אתכם בכמה התובנות שאני למדתי במהירים על עבודה של פיתוח מבוסס התנדבות, שביוחד מערכת ההתראות הזאת גרמה לי להבין. הכלל הראשון הוא שזה יהיה פשוט. יכול להיות פתרון יותר טוב, אנחנו לא תומכים בכל המקרים, אבל אם זה פשוט, זה יכול להימשך שנים. לדוגמה פה, אם מישהו נרשם למערכת אחרי שנשלחה כבר התראה על כריתת עצים, הוא לא יקבל אותה. הוא חבל, אבל זה מה שיש. ובצד השני, אם עכשיו פתאום נכנסת לי, למשל, בעיר אחת החליטו לכרות לו את כל העיר, ונכנסו 30 רישיונות שונים, אז אנחנו לא נעשה איזה מייל אחד אגרגציה יפה ונשלח להם, אנחנו נשלח 30 מיילים שונים על כל רישיון, יקבלו עוד מייל. אולי חוויה כאילו שהיא סאב אופטימלית, אבל לנסות ולעשות אופטימיזציה על זה, ולעשות המנגנון מורכב, בסופו של דבר לא יועיל לנו בטווח הרחוק, כי ארגון שמבוסס מתנדבים, הקריאות והפשטות של הקוד מאוד עוזרות לנו לתחזק את המערכת. הכלל השני שלמדתי זה שהמערכת תעבוד תמיד, שלא יהיה דאונטיים. זה נכון לכל פרויקט שהוא טכנולוגי, אבל בייחוד לארגון שמבוסס מתנדבים,
אין לנו תורנות און קול, אין לנו את מי להקפיץ בלילה או בחגים, ואם המערכת שלנו היא נופלת רק פעם ב, היא בעצם תהיה למטה כל הזמן. וגם בזה, אז עשינו טרייד-אופים, היה לנו מחירים, למשל בפרויקט של העצים, אנחנו קוראים רק 100 ראשונות קריטה כל פעם, כדי לא להעמיס יותר מדי על המעבד. כאילו אם יש עוד יותר, אז הם יחכו לערב. והדבר השני שאנחנו עשינו, לא יודעת אם גם מי שהיה אתמול ברוורסים, אנחנו תופסים את האקספשנים שלנו. יכול להיות שיהיו שגיאות, אנחנו לא יודעים עליהם. אנחנו תופסים ומשתיקים, אבל המערכת שלנו היא למעלה. ויש לנו, הארכיטקטורה שלנו אגב היא מאוד פשוטה, יש לנו שרת, נוד, בודד, ב-AWS, הוא רץ שמה, חודשים, אף אחד לא נוגע בו, והכל טוב. הכלל השלישי שאני למדתי זה לשמור על הסטנדרטים. יש לפעמים איזושהי סטיגמה על פרויקטים של קוד פתוח שהם באיכות לא איי-איי-איי. ואחד מהדברים שאני הכי גאה בהם במהירים זה שאצלנו זה לא המצב. כי אם הקוד אצלנו הוא לא פשוט והוא לא עובד, אז הוא לא יעלה לפרודקשן, כי אז המערכת לא תעבוד. ולכן כשבאים להתנדב אצלנו, ואנחנו מגייסים באהבה, נפגשים פעם בשבוע בימי שני, אז אנחנו מצפים מהמתנדבים שלנו גם לרמת קוד מאוד גבוהה וגם למחויבות אישית גבוהה. ואני מאמינה שזה מה שמושך אנשים להתנדב אצלנו, כי בסופו של דבר זה הכי כיף להתנדב על פרויקט עם אנשים טובים ושהוא ברמה גבוהה. אז נחזור לסיפור של המערכת, אז עלינו לאוויר, מצאנו את הראשונות, שלחנו את ההתראות, ואנשים נרשמו והם התחילו לקבל מאיתנו הודעות, והתחלנו לקבל יותר מדי פניות של היי, קיבלתי התראה ורוצים לכרות עץ שאני ממש אוהב, מה אני יכולה לעשות עם זה? והשאלות האלה הם היו במקום, כי הפרויקט של העצים הוא אמנם פרויקט טכנולוגי, אבל הרגל השנייה שלו היא נטועה בקרקע, כלומר פרויקט טכנולוגי באוויר על עצים שגדלים במציאות. ואם אנחנו רוצים להגן על העצים האמיתיים שגדלים במציאות, היינו חייבים להבין גם במערכת החוקית ובמערכת המשפטית שאנחנו פועלים בתוכה. בשביל זה אנחנו חיברנו מדריך למשתמש, שהוא מסביר צעד צעד איך מתנגדים לקריטה של עץ או איך מגישים ערר. מה זה צריך לכלול, מה התהליך שצפוי אחרי הגשת הערר, ואפילו צירפנו כמה רפרנסים נחמדים מעררים שעבדו בעבר. זה מאוד עזר לנו שהיה לנו גם מתנדב בצוות, שהוא לא מתחומי התוכנה, הוא מתחומי המשפטים, תום פישר, והוא היה נכון לסייע לנו ולדייק לנו את הניסוח. ואת המדריך אנחנו צירפנו לכל רישיון בתחתית של הדף רישיון, שיהיה קל למצוא. איך הקהילה קיבלה אותנו? בחלק מהערים שאנחנו הנגשנו את הרישיונות, כבר היו קיימות קבוצות של שומרי עצים, והם קיבלו את האתר שלנו בהתלהבות גדולה. בחלק, במקומות אחרים בארץ, הוקמו קבוצות חדשות של שומרי עצים, בזכות העובדה שעכשיו היה קל לשמור על העצים. אני אחלוק ברשותכם כמה סיפורי הצלחה אחרי השלוק. זה סיפור שפורסם במקומון של הרצליה. בזכות התראה של מאירים, קבוצה של פעילים גילו שהעירייה מתכננת להפוך שביל שעובר דרך חורשה בעיר לכביש, ועל הדרך גם להוריד 18 עצים. בזכות ההתראה שלנו הם התארגנו והם הגישו ערר, הערר שלהם התקבל והקריטה בוטלה. הסיפור השני הוא מגיע מחוף אמנון שבכנרת, שיש בו פיסה נדירה של טבע פתוח לציבור שעדיין לא הספיקו להשחית. יום אחד קפצה התראה במערכת מהירים שרוצים לכרות 254 עצים בחוף אמנון בשביל להקים אתר קמפינג. קבוצה של פעילים מקומיים, שאגב קמה בזכות מערכת מהירים, מצאה את ההתראה הזאת והיא נחרדה. זה היה מקום שהם היו הולכים אחרי אליהם בשבתות ואחרי צהריים, זה איפה שהילדים שלהם היה את החוג שומרי טבע, והם כתבו ערר והם ארגנו עצומה, והתחילו מאבק ציבורי וחתמו למעלה מ-13,000 איש עליה, וזה לא נגמר שם. כלומר, הרישיון הוקפא, אבל זה לא נגמר שם, כי המאבק הזה הוא זכה לפרסום ציבורי, ועל הדרך גם התחילו להתגלות שורת כשלים וניגודי עניינים, שמתכננים לבנות לו בו לא בדיוק אתר קמפינג, אלא יותר מלון לאלפיון העליון, עם 60 וילות עם בריכות פרטיות, שהולכים לחסום את הגישה של הציבור לחוף, בניגוד לחוק, שהולכים להקים מזח של סירות מנוע, שהולך לפגוע בדגה שם בצורה הרסנית, וגם בניגוד לחוק, שלמעשה התוכנית בנייה הזאת היא לא עברה בכלל עדיין את כל האישורים, אבל את הרישיון קריטה כבר נתנו.
התוכנית הזאת עולה אגב ממש מחר לדיון בולחוף, שזה הוועדה לשמירה על הסביבה החופית, והפעילים ואני מאוד מקווים שהתוכנית תיגנז. הסיפור הזה הוא הביא שוב שידע זה כוח, וחוסר ידע זה כוח אצל מישהו אחר. פה הפרויקט של העצים הוא חשף לציבור קצה של תהליך תכנוני שלם שעשו מאחורי הגב שלהם, ורק במקרה, בזכות התראה לעצים בכלל, הצליחו לחשוף אותו. וזה בעיניי המהות של הפרויקט. להנגיש מידע בצורה טכנולוגית, שעד עכשיו היה מוסתר מהתושבים, לעורר את המודעות, לרתום תושבים לפעולה, לשמור על העצים ליד הטבע, ליד הבית, ולשמור על האינטרס הציבורי. בואו נדבר טיפה על מספרים שקרו מאז. המערכת עלתה לאוויר בינואר 21, מאז חלה עלייה של 27% בהגשת עררים לפקיד היערות הארצי. משרד החקלאות בעצמו הכריז שהוא הולך להוציא מערכת חדשה לרישיונות קריטה, CRM, שאפילו ינגישו API של רישיונות קריטה לציבור, על כל הארץ. זה מאוד משמח. אם יש לכם פה חברים במשרד החקלאות, אני פונה אל הלב שלכם, תעזרו להם, תזרזו אותם. אנחנו ממתינים המון זמן למערכת הזאת, והם לא כל כך זזים. והדבר השלישי שהתקדם בשנה האחרונה, זה שהייתה טיוטת רגולציה חדשה לגבי אופן פרסום של רישיונות קריטה. איך אמורים לפרסם רישיון קריטה? באינטרנט, אבל לא רק באינטרנט, אלא גם במרחב הפיזי. רוצים להוסיף שיהיה כזה שלט על העץ שהולכים לכרות. אני מקווה שהרגולציה הזאת גם תיכנס לפועל. ואני גם הייתי שמחה להאמין שלפרויקט של העצים היה איזשהו יד בקידום המטרות האלה. מה התוכניות שלנו במהירים לעתיד? אנחנו רוצים דבר ראשון לעשות את תהליך של הגשת ערר יותר נוח, או להגיש בצורה אוטומטית יותר, או להצטרף לערר קיים בצורה אוטומטית יותר. אנחנו רוצים להנגיש ערים נוספות למערכת שלנו. הבנו שלחכות למשרד החקלאות זה אסטרטגיה לא כל כך טובה. אנחנו רוצים להוסיף, להתחיל לעשות פילוחים סטטיסטיים, לדוגמה כמה עצים נחרטו בעיר האחרונה, בשנה האחרונה, לעומת שנים קודמות, לעומת ערים אחרות באותו אזור. אנחנו יכולים עכשיו לעשות שאלות לפי מיקום, כי מרגע שאנחנו הוספנו את המידע הגיאוגרפי על הרישיונות קריטה, פתחנו צוהר לעולם חדש של שאלות, כמה עצים בדרך אל הגן, בדרך לעבודה, וכן הלאה. אנחנו יכולים גם לעשות הצלבות בין הדאטאבייס שקיים לנו של תוכניות בנייה והדאטאבייס שאספנו של הראשונות קריטה, ולשאול על זה שאלות מאוד מאוד מעניינות. אני מזמינה את כולם להיכנס לאתר של מהירים, להירשם להתראות על שמירה על העצים, לתרום לקוד הפתוח שלנו ולשמור על העצים ליד הבית שלכם. ואני מקווה שההרצאה הזאת נתנה לכם השראה לכתוב את פרויקט האופן סורס שלכם וליצור את השינוי שאתם רוצים לראות בעולם. תודה.